אז נמצאים איתנו כאן רוני קוטיאל, מנכ״ל קלטורה, יואב יזהר, מנכ״ל קנשו, ואורי לב, שהוא מייסד משותף של Outbrain, והנציג הישראלי של, של, של Outbrain בישראל, בנתניה. אז באמת הקדמנו את הפאנל הזה, רצינו בהתחלה להגדיר אותו כראש, ראש בראש, או זירת אגרוף שבו יזמים מערים שונות, מנסים לשכנע למה דווקא כדאי לעבור לאותה עיר. אנחנו נמצאים בדרך לסן פרנסיסקו, אבל ניו יורק, בשנים האחרונות בערך תחת יודע, נותנת פייט מאוד מאוד גדול לסן פרנסיסקו, או לעמק הסיליקון בכלל, באותה מוקד מתפתח של זירת הייטק אמריקאית. והם באמת יזמים שואלים את עצמם את השאלה, לאן כדאי לעבור כדי להקים את הפעילות העסקית, פעילות אמריקאית של החברה הישראלית, האם בניו יורק או בברוקלין, או בעמק הסיליקון. אז נמצאים איתנו כאן נציגים מכל המגזרים. רון, אולי נתחיל דווקא איתך. קודם כל ספר קצת על עצמך, ספר על המעבר שלך כשעברת, בהיותך מנכ״ל קלטורה לניו יורק. למה עשית את זה? מה היו השיקולים? ומה באמת הופך את ניו יורק למוקד משיכה להייטקיסטים? כיף, קודם כל שפו ענק לכלכליסט, ליונייטד ולכל הנושאים בדבר, מרשים ביותר. אני מנכ״ל ואחד מהפאונדרים של קלטורה, חברה שמתמחה בתחום הוידאו, פעילה גם בישראל, גם בניו יורק, גם בסן פרנסיסקו, ומוכרת בעוד מקומות בעולם. אני למעשה עברתי לחו"ל לפני כ-15 שנה, גרתי בטורונטו, גרתי בסן פרנסיסקו, גרתי בניו יורק, למעשה בילדותי גדלתי גם בישראל וגם בפאלו אלטו, אז הממוצע המשוקלל של כולם זה ניו יורק, ושם אני נמצא היום, וזה המקום אליו אני הכי מחובר. יש שאומרים שכשאתה עוזב את הביג אורנג', המקום הטוב להגיע אליו זה הביג אפל, וזה הפיץ' שאנחנו הולכים לתת היום. למה למעשה ניו יורק? עכשיו שאני מסתכל על ניו יורק, יש 4 סיבות עיקריות למה ניו יורק ולא הוואלי, ויש המון סיבות טובות לוואלי, והוואלי כמובן היא נאמבר 1 בהון סיכון, נאמבר 1 בכמות אנשי הטכנולוגיה, והרבה סיבות, וכמובן זה מקום לא רע להיות בו, to say the least. אבל 4 סיבות עיקריות שאני רואה לעבור לניו יורק. הנקודה הראשונה זה הקרבה לשווקים, הקרבה לוול סטריט, הקרבה למיין סטריט. יש בעיקר טכנולוגיה בוואלי, אבל אם אתה רוצה ללכת למקומות שבהם יש את הביזנסים עצמם, אם זה בתחום המדיה, אם זה בתחום האדברטייזינג, בתחום הפאשן, בתחום הפוד, בתחום הביוטק, פארמה, כמעט בכל תחום שהוא, בניו יורק זה המקום, למעשה כ-3.5% מסך סד"כ כוח האדם בתחום הטכנולוגיה. יש בזה חיסרון, כי יש פחות עובדים בתחום הטכנולוגיה, מצד שני, כל השאר מתחומים האחרים. אז הקרבה לשווקים, להכיר את הביזנס, להכיר את הלקוחות, להרגיש את הלקוחות, זה הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה זה נקודת כוח האדם. זה נוגע לנקודה הראשונה, כי כוח האדם מכיר ויודע ויוצא מהשווקים. הם אמנם לא הטכנולוגים הטהורים, אבל יודעים איך למכור, מאיפה להגיע, לאן ללכת, וזה דבר מאוד משמעותי. והנקודה שהכי חשובה היא המנטליות של האנשים, אולי בתור זה אני אקח דוגמה משתי הבנות שלי. אחת נולדה בסן פרנסיסקו, שנייה נולדה בניו יורק. זאת מסן פרנסיסקו היא חולמת, זאת מניו יורק יותר בובה בנאי, בדיוק כמו שהיית מצפה. לצורך העניין, אני השוויתי את זה פעם, דיברו אותי פעם על מכוניות, אמרתי, אחת, מזרתי, השנייה, לנדרובר. תורסת, באה וזה. דובר פה על אגרוף, אני חושב שאם לוקחים ניו יורק עירי וסן פרנסיסקו אלה אגרוף, אני חושב שכולם ברור איפה זה ייגמר בצד האגרופי. האנשים הם סטריט סמארט, אגרסיב, דובר פה קודם על ה-winter is coming, והשאלה היא מי יכול לשרוד דברים כאלה, מי יודע לחיות ברחוב. ניו יורק עיר שאומנם לא משקיעה לטווחים ארוכים וחושבת על הוויז'ן והמישן, ובקטע הזה אולי חלק מהחזונים, חזונות של החברות הן לא גדולות כל כך, אבל מצד שני להבין P&L, להבין profitability, cash is king בניו יורק, profit is king בניו יורק, ולעבור תקופות כאלה עם אנשים בניו יורק, לא סתם אומרים if you make it there, you make it anywhere, ואני חושב שהמנטליות הזאת היא קריטית. אני עוד אוסיף לגבי כוח אדם בניו יורק, יותר נשים ויותר מיעוטים אשר בסן פרנסיסקו, אני חושב שאנחנו כיהודים סוג של מיעוט, אז גם זה נקודה מרכזית. ולבסוף, מדברים הרבה על, על הטכנולוגיה כמובן בסטנפורד, עם המיזם שעכשיו הקימו בקורנל ובטכניון, ואפרופו עם הקרבה האישית של ישראלים לטכניון, הדבר הזה הולך לתפוס מהתוצא. אז דיברנו על הנושא של הקרבה לשווקים, דיברנו על הנושא של HR, שתי נקודות אחרונות בעיניי שהן מהותיות בשיקול. הנקודה האחת זה הנושא של המומנטום. אומנם יש הרבה יותר עבודות בסן פרנסיסקו מאשר בניו יורק, אבל קצבי הגידול בשנים האחרונות הרבה הרבה יותר גבוהים בניו יורק. מדובר על מעל 100% בברוקלין בשבע השנים האחרונות, ו50%+ במנהטן, מעל ה-30% של הוואלי. אני חושב שכולנו כאנשי טכנולוגיה והייטק מחפשים מומנטום, זה המקום למומנטום. אני נעל בנקודה ה-obvious ברביעית, קרבה לישראל, חפיפה בשעות העבודה, הג'ננה של הטיסה, אני גרתי כמה שנים בסן פרנסיסקו, ברוך השם יש את הקו הזה עכשיו, זה מקל על העניינים, אבל ללכת ולחזור, אלוהים ישמור, ומי שעושה את זה כל שבוע, חבל על הזמן, והחפיפה של שעות העבודה עם ישראל, לא רק ישראל, גם אירופה ודרום אמריקה. הכי טוב, להיות בכל המקומות, קלטורה יש למשרדים גם וגם, אבל אם הייתי בוחר, ואני לא אובייקטיבי, ניו יורק זה המקום, וסליחה שאני יורק לבאר שמאכילה אותנו פה בטיסה, אבל זה הכיוון.
מבטיח שנעבור מעל ניו יורק נוכל להוריד אותך אם תרצה. לא, אתה נשאר איתנו. אז יואב ויזהר פרטו, מנכ"ל קנשו, אתה בעצם חיית תקופה ארוכה בעמק הסיליקון. ספר לנו קצת באמת למה בהתחלה עברת לשם, מה היו השיקולים שלכם לעבור לשם, עשית לפעילות שלכם שם ובסוף החלטת לחזור לארץ. כן, אז תודה רבה על ההזדמנות. אני קצת יאכזב, אנחנו לא כל כך בעד אגרוף, אנחנו בעד שלום. אני חושב ששלום עושים מכוח, אבל מבחינתנו ניו יורק וסן פרנסיסקו וגם שיקגו זה מרכזים מהותיים. אני רואה את עצמי נמצא בכל אחד ומשפיע בכל מקום. ספציפית אנחנו עברנו לסיליקון ואלי, כי פשוט מצאנו סביבה מאוד, שחושבת מאוד מופשט ומאוד בגדול. הקרבה שם לסוקויה, לגוגל, לפייסבוק, עשתה איזשהו, הביא את החברה לחשוב במונחים של צייר רגע מהחשיבה הישראלית של הכאן ועכשיו, תחשוב יותר במונחים של האם אפשר לשנות את העולם, מה שלנו מאוד תרם ביכולת לשנות אסטרטגיה, להכיל אנשים שהם בהתחלה היינו מאוד מפוחדים להביא אנשים עם חשיבה כזו, ולאט לאט התרגלנו למקום שרגע בעצם זה תפקידנו. אני יכול להגיד שגם קליפורניה ספציפית, האזור של פאלו אלטו, סן פרנסיסקו, הוא אזור עם הרבה טבע, ואנחנו כחברה שמאוד מעודדת ספורט ויציאה החוצה, איפשהו מצאנו איזשהו סוויט ספוט יוניקי כזה של... כל אחד מעובדים, אם אני זוכר נכון, כל אחד מעובדים חייב לעשות בפעילות גופנית ולתת תוצאות. אז לא חייב, כי זה לא HR friendly, אבל בהחלט אנחנו מעודדים אנשים לקחת את עצמם לאתגרים, כולל תוכנית שהשקנו, שבוא תכפיל את ההישג הספורטיבי שלך וניתן לך את הזמן. חושבים שזה מייצר תרבות אחרת, אז אנחנו מאוד מאוד בעד האזור, אבל עוד פעם ניו יורק זה סביבה מעולה. לגבי הסיליקון ואלי, אין ספק שכמות המשקיעים, שמספר המשקיעים שם הוא הרבה יותר גדול, גם המשקיעים שלכם מאשר ניו יורק, אין חשיבות למקום שבו אתה יכול תוך 5 דקות או רבע שעה להגיע למשקיע שלך שמבקש תבוא אליו עכשיו כי הוא רוצה לדבר איתך על איזשהו נושא? נתייחס בקצרה ואולי ניתן לאורי. אני חושב שזה נאמר פה קודם, ממה שהצלחתי לשמוע, בסוף אתה צריך לבנות את העסק שלך. ויש הרבה כבוד למשקיעים, אבל הנושא הוא שאם אתה מספיק טוב ואתה עושה דברים מספיק חשובים, אתה מגיע למשקיעים גם מעבר לים, גם אם אתה בישראל וגם אם זה באסיה. זה נכון שיש איזושהי דינמיקה של הורים, שזה יורד לרמה הפרסונלית, שזה נותן לך את היכולת להכיל שיחה, שהיא מעבר לעכשיו באתי לעשות פרזנטציה של 20 שניות, אבל אני באמת חושב שהנכסים הטובים, החברות הטובות, עם האנשים הטובים, הם מוצאים את המשקיעים בכל מקום. בין אם זה בקליפורניה או בניו יורק, יש לנו משקיעים מכאן ומכאן, סוקויה וביין, זה באמת, האמת שאני לא רואה כל כך את ההבדל. אז אורי, אתם בעצם מנהלים פעילות בשלושה מקומות, נתניה, ניו יורק, בעצם ירון גלאי כבר לדעתי כבר, המנכ״ל עבר לדעתי כבר מההתחלה לניו יורק, ועכשיו לאחרונה עשיתם ממש רכישה בלוס אנג'לס של חברה מהחוף המערבי. בוא ספר לנו קצת איך זה עובד בין שלושת המרכזים. אז ככה, אני אתקן אותך, מהיום הראשון ירון בניו יורק, זאת אומרת, הקמנו את החברה כשירון כבר היה בניו יורק, כן? אז ירון בניו יורק הצמיח את הצד העסקי שלנו, ואנחנו בישראל את כל הצד הטכנולוגי. אני חושב ש... ברגע שמצאנו את הפרודקט מרקט פיט ובעצם הקטגוריה התחילה לפרוח, אז היה צורך לייצר חברה גלובלית, ובחברה גלובלית זה אומר להתחיל לפתוח משרדים בכל מקום בעולם עם אנשים שנמצאים שם. בין השאר פתחנו גם בסן פרנסיסקו כדי לקבל נגישות לכל החברות שנמצאות בוואלי. ולכן כשאנחנו מכניסים חברה בלוס אנג'לס זה לא, בוא נגיד, לא קפיצה גדולה מדי, כי אנחנו כבר רגילים לנהל ב-14 משרדים בעולם אנשים. זה הסיפור הזה. יש תחומים מסוימים, תחומים טכניים מסוימים שבהם חשוב להיות בעמק הסיליקון, תחומים אחרים שבהם חשוב להיות בניו יורק, זה משנה? או שבסוף אין שום הבדל בין התחומים? תראה, ב-Outbrain לאורך השנים המרכז הטכנולוגי שלה התמקד בעיקר בישראל. כשמתחילים לרכוש חברות, ובדרך רכשנו חברה באטלנטה ובניו יורק,
וגם עכשיו בלוס אנג'לס, אז כן, המרכזי הפיתוח שלך הולכים ומתפזרים, והחברה צריכה ללמוד לחיות עם זה, והגוף הטכנולוגי, וזה בסדר. אני חושב שטיפה מטאפורי אולי, אבל באמת השילוב בין האומנות למדע, בין הארט לסיינס, זה השילוב הנכון של ניו יורק וסן פרנסיסקו. אני חושב שבניו יורק האוריינטציה סביב מספרים, מודלים עסקיים, החדות הזאת היא מאוד עוזרת לך להתחדד. מצד שני, הנכונות הזאת to innovate ולעשות דברים בגדול ולחשוב מעבר לקופסה בקליפורניה, מאוד עוזר לך למצוא את הדבר הבא ואת השוק הבא. ומי שמצליח לעשות את הבלנד הזה, אני חושב שהוא בהחלט מנצח. שאני אחבר בין שני הדברים שגם יזהר וגם אורי אמרו, כי אני חושב שגם לנו, ה-R&D Center הוא בישראל, מאוד הקפדנו לאורך הזמן שכך יהיה, אמנם Professional Services צריך לעשות ליד הלקוחות, אבל ה-Core Engineering נשאר בישראל, גם מציינות וגם אמונה ברורה, חזקה וגמורה, שלמעשה בישראל יש יכולת טכנולוגית שאין בלתי לה ואין שני לה בהרבה מאוד תחומים. עכשיו, היות ומחפשים את הבלנס הזה בין ארט וסיינס, בין שני הקצוות, אני חושב שישראל מספקת את החשיבה מחוץ לקופסה. אני חושב שאנשים דוגמטיים, אני חושב שאנשים מאוד מקורים, בעלי תעוזה, חולמים בגדול, לא מפחדים, וניו יורק מהווה את הפן הזה, הפיננסי, העסקי, הקרבה לשווקים וכו'. אז אלטרנטיבה לעשות אותו דבר בין סן פרנסיסקו וניו יורק, זה ישראל וניו יורק. אני חוזר ואומר שמבחינת ככה ממוצע של הגיאוגרפיה של הדבר הזה, זה עובד לנו טוב, אבל אין ספק, ואני חושב שבכל חברה שמגיעה לגודל מינימלי, נכון לשים האב גם וגם, בוודאי להתחבר לאורק הזה, כי יש דברים שהם מעבר למילים ומעבר להסברים, שהם יותר ממש בפיל של מה שקורה שם ובווייב שהוא כל כך יוניק, שרק שאתה שם אתה מבין, ו-otherwise you don't know what you don't know. אתה צריך להיות שם. כמו שאומרים תמיד שישראלים צריכים להיות בחול כדי להבין את השווקים, אנשים צריכים להיות גם בוואלי בשביל להבין את הוואלי, אי אפשר להסביר את זה. זה חשוב להיות שם, אבל אנחנו ספציפית מאוד מאמינים שהשילוב בין ניו יורק וישראל הוא שילוב מנצח. אוקיי, שאלה אחרונה גם כן לשלושתכם. מדברים לאחרונה בחדשות בישראל על נושא היזמים הזרים או עובדים הזרים בתחום ההייטק, גם הנושא של הבאת עובדי הייטק זרים, בין אם זה מסין או מהודו, שהם מצטיינים לישראל כדי לעזור בכוח עבודה. ובעצם הצד השני של זה הוויזות שאנחנו הישראלים מקבלים בארצות הברית, ה-H1B או ה-L1A. האם יש בעייתיות בהשגת הוויזות של ישראלים בחו"ל? האם אתם מרגישים שיש מחסור? לאחרונה אנחנו רואים חברות כמו פייסבוק שמפעילות שדולה בארצות הברית בשביל להגדיל את מספר הוויזות. האם אתם מרגישים באיזושהי בעייתיות בנושא הזה? ושוב, בנושא הפוך של עובדים הזרים לתוך ישראל, אם לדעתכם זה נושא חשוב, שראוי לדבר עליו, תוכנית ראש הממשלה לאחרונה שמדברת על גדלת מספר הוויזות של עובדים מצטיינים לישראל. בבקשה. לגבי הוויזות החוצה, אז לפחות בצורה שבה Outbrain מתנהלת, וזה אחד הדברים שדיברתי קודם, בראייה של חברה גלובלית, אתה מעדיף שיהיו לך כמה שיותר עובדים מקומיים שמכירים את התרבות העסקית וכו'. ולכן לנו לא כל כך יש התעסקות עם ויזות של אנשים החוצה. לגבי הבאת עובדים פנימה לישראל, כולנו ציונים ואנחנו אוהבים תמיד קודמים, אבל אני חושב שיש בזה דבר טוב לייצר קצת תרבויות, להכניס תרבויות שונות ודברים אחרים שנכנסים פנימה לתוך האקוסיסטם שלנו. אני בטוח שנלמד מזה המון, ואני מקווה שזה יתאפשר, כי מה שהרב תרבותיות נתנה לסיליקון ואלי זה ערכים עצומים. הזמן לא מאפשר להיכנס לעומק, אני אגיד בגדול ואנסה להימנע מפוליטיקה. אני חושב שציונות לא קונים בכוח. אני לא כל כך מבין כל מיני החלטות שנלקחות בזמן האחרון. אני יכול להגיד שהתחושה שלי בארץ שאתה בקרב בעלייה כל הזמן, ולאו דווקא מחזקים איפה שצריך ולא מבין למה מחלישים איפה שלא צריך. אני לא מצליח להבין את השיתוף פעולה בין אמריקה לישראל מהבחינה של באמת מקשים על ויזות. לישראלים בארצות הברית. כן, לישראלים בארצות הברית.
ויכול להיות שפשוט אנחנו לא מבינים מה חשוב ומה מטריד את האמריקאים, והאמריקאים לא מבינים מה אנחנו יכולים לתת. אני ציפיתי שבתקופה הזו זה יהיה הרבה יותר דינמי, הרבה יותר פתוח. אנחנו משקיעים המון בלהביא אמריקאים ואנשים זרים לישראל כדי להתרשם, להכיר, ואנחנו קוראים לזה The Israeli Syndrome. יש לזה כבר שם אצלנו, יש לנו מיילים שמראים את הלפני ואחרי הזה. אתה יודע, מי חסר קצת לא מעט מההבנה וההכרה הזאת, ולא מעט דברים צריכים להשתנות במובן הזה שאלת. רק מילה, אני יודע שאנחנו צריכים לסיים. אני באינבאונד לתוך ישראל, אני חושב שזה בדיוק הסיבה להקים R&D Center בישראל ואת השאר בחול. לא צריך לעשות אינבאונד ושומרים על היכולת הטכנולוגית הישראלית. אני אגיד גם שכשמחפשים להביא אנשים במסביבים, אפשר גם בתוך ישראל מהמסביבים. יש פה עבודה מדהימה, יש פה את משה שעובד עם האוכלוסייה החרדית, יש פה את יוניסטרים שעובדת עם אנשים בפריפריה, גליל סופטר שעובדים עם ערבים מהגליל וכו'. יש פה את כל הדברים האלה, אנחנו מנסים להשתלב, אחרים מנסים להשתלב, זה נראה לי הרבה יותר חשוב מלהביא אנשים מחוץ לישראל לתוך ישראל. בנוגע למעבר מישראל החוצה, לנו אישית לא הייתה בעיה, לא MH1B, לא ML1A וכו'. אין ספק שצריך להוריד את הרף להבנתי, ממה שאני שומע לאחרונה, שיותר ויותר דיבורים באמריקה להוריד ולאפשר ולגרום הדבר הזה לקרות, אבל אנחנו נברך על זה כמובן. טוב, אז במקום סן פרנסיסקו או ניו יורק, אפשר גם וגם. חברים, תודה רבה. אוקיי, תודה רבה.